הילדה שציירה באור. בעיר עמוסה וצפופה, החומות היו גבוהות ואפורות, והרחובות היו תמיד מלאי רעש. אנשים יערו ממקום למקום, פניהם נראים עייפים, כאילו שכחו איך לחייך. אבל בפינה אחת קטנה של העיר הזאת גרה ילדה קטנה בשם ארנה. ארנה אהבה לצייר יותר מכל דבר אחר בעולם. היא חלמה על פרחים בהירים, ציפורים מעופות, כוכבים זוהרים וקשתות בענן קסומות. אבל הייתה בעיה, לארנה לא היו צבעים, לא מברשות ולא נייר. ובכל זאת, הלב שלה לחש. אל תפסיקי לחלום, ארנה. תמיד יש דרך אחרת. ערב אחד, בעודו צופה בשמש הזהובה שוקעת מאחורי הבניינים הגבוהים, ארנה הבחין כיצד האור צובע את השמיים בגוונים של כתום ורוד. היא חשבה לעצמה, אם השמש יכולה לצייר באור. למה אני לא יכולה? באותו לילה שאלה ארנה מקרן ישן ומובק משכנתה. היא חיברה אותו למחשב הקטן שלה, והחלה לצייר תמונות עם קווים זוהרים. כשהדליקה את המקרן, קירות הרחוב שלה פרצו פתאום לחיים. פריחת הדובדבן פרחים פרחו על מלט צדוק. פרפרים התנופפו על פני בניינים גבוהים. כוכב זוהר כוכבים הצצו ורקדו על פני חלונות. גלמיים גלי האוקיינוס התגלגלו בעדינות על פני הגגות. אנשי העיר עצרו על עקבותיהם. ילדים התנשמו בפליאה. הורים חייכו. סבא וסבתא שוב צחקו כמו ילדים. לראשונה מזה שנים, העיר נראתה חיה. עד מהרה, כולם התחילו לקרוא לה הנערה שציירה את התקווה. האומנות שלה לא נשארה רק ברחוב הקטן שלה. חדשות התפשטו למרחקים. עד מהרה, יצירות האומנות הזוהרות שלה האירו בניינים בפריז, ניו יורק, לונדון וטוקיו. בכל מקום שהאור שלה נגע, גם הלבבות נעשו קלים יותר. יום אחד, כתב שאל אותה, ארנה, איך כל זה התחיל? מה נתן לך רעיון כל כך גדול? ארנה חייכה בשקט והשיבה, אף פעם לא חלמתי על קירות. חלמתי על אופקים. ומאותו יום ואילך, אנשים בכל מקום זכרו את הסיפור שלה בכל פעם שהם הרגישו תקועים. הם הזכירו לעצמם. לפעמים, כדי להשיג משהו גדול, אתה חייב ליצור משהו שהעולם לא ראה קודם לכן. להשיג בגדול פירושו לפעמים ליצור משהו שהעולם לא ראה מעולם.